אני מאיפה אני משתמש בנוזלים נוספים בחיבורים? אמרתי, קודם כל זה הרוק, זה הדבר השני, זה חימר, אותו חימר, אני נבש את החומר, תוכן אותו טוב, ואז אני שם את זה בבקבוק עם מים, הרבה מים נותן את זה לשקוע. מרבב את זה טוב, ואז אני מסנן כדי להוציא את השמות. אז אני מוציא את השמות, ואז אני מרבב את זה עם נייר טואלט מומס במים, כדי לעשות חיבורים יותר טובים. Hocus pocus.